נתיב התורה פרק ד', אנחנו דנים בהכנות לתורה, כלומר התנאים הפנימיים הנפשיים שעוזרים ומאפשרים ללמוד תורה. בפרק ראשון של חגיגה דפי עמוד ב', על שלושה דברים הקדוש ברוך הוא בוכה בכל יום: על מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, ועל מי שאי אפשר לו לעסוק בתורה ועוסק, ועל פרנס המתגאה על הציבור בחינם. פרנס, הכוונה מנהיג, מנהיג פוליטי, מנהיג רוחני, רב, אפילו בצלאל נקרא מנהיג, כי הוא אחראי על בניין בית המקדש וכולו, יש לו אחריות, הוא נותן פקודות, מתגאה על הציבור בחינם, כי לפעמים חייבים להתגאות על הציבור. להתגאות, הכוונה, ככה אני אומר וככה תעשו וככה זה צריך להיות, ואל תתווכחו. צודק, לא תמיד אפשר להכיל וכן הלאה וכן הלאה. צריך לפעמים אומץ וגבורה, צריך לעמוד על הדברים. עכשיו, מה פירוש הקדוש ברוך הוא בוכה? ברור שזה משל. דיברה תורה כלשון בני אדם. לפעמים כתוב הקדוש ברוך הוא שמח, ישמח השם במעשיו. לפעמים הוא צוחק, יושב בשמיים יצחק למו. אז גם הוא יכול להיות בוכה. הכל דברי תורה כלשון בני אדם, לא מצידו יתברך אלא מצידנו. איך אנחנו מבינים? בגמרא שם כתוב, מביאים את הפסוק, אם לא תשמעוה במסתרים תבכה נפשי. אם אתם לא שומעים, אז אני מודיע לכם שבמסתרים אני בוכה. אומרת הגמרא, אבל כתוב עוז וחדווה במקומו וכולו. תשובה, בתי קוואי ובתי בראי, בתים חיצוניים ובתים פנימיים. בבתים החיצוניים הקדוש ברוך הוא צוחק, הוא שמח, בבתים הפנימיים הוא בוכה. אם לא תשמעו במסתרים תבכה נפשי, מפני ואמר רב פאפא, אין הציבות לפני הקדוש ברוך הוא שנאמר, הוד והדר לפניו, עוז וחדווה ממקומו, לא קשיא. אבי בתי גוואי, אבי בתי בראי. מה פירוש? יש הרבה דברים בעולם שמסמכים את ריבונו של עולם. ברוך השם, יש עם ישראל, יש יהודים מקיימים מצוות,
יש גויים חסידי אומות העולם, יש בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, צה"ל, ירושלים, ישיבות, או כל זה מאוד משמח אותו. כל מצווה שאתה עושה משמח את הקדוש, משמחת את הקדוש ברוך הוא. אבל סך הכל בעולם הזה המצב מאוד מאוד עצוב. רוב המין האנושי פושעים, חלק כופרים, חלק רשעים, וגם עם ישראל רובם רחוקי תורה. טוב, אנחנו לא נתאר את הכל. זה לא המטרה של העולמים. המטרה של בריאת העולמים זה והאיר הארץ מכבודו. זה כבודו מלא את כל הארץ, כבודו מלא עולם. זה שכינה בתחתונים. התאווה הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים, שכל היצורים יהיו דבקים בשם. או כמה זה רחוק, פחות רחוק מלפני אלפי שנים, אבל מאוד מאוד רחוק ממה שצריך להיות. אבל אנחנו אופטימיים, זה בטוח שזה יסתדר. אבל בינתיים המצב דואב וכואב. על זה כתוב בספר אות בפרקים המלחמה, קמים נבוני לבב בחצות ובוכים. לא בוכים בשביל צרות, שאין לי אוכל, שאני חולה. מה, אסור לבכות על זה? יש לך כל היום לבכות על זה. אבל תיקון חצות, בוכים על צרת השכינה. בוכים, הכוונה שהדברים הם לא מה שצריכים להיות, ושמחים מה שהם צריכים להיות. אני צריך לאכול, זה צורך גופני, אני אוכל, מרגיש טוב. אם כן, יש פה שלושה דברים שהם לא מה שצריך להיות. הדבר הראשון הוא מי ש אפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק. הוא עשיר, יש לו אוכל, יש לו זמן פנוי, תוכל תלמד. תלמד כל הזמן הפנוי שלך. יש אדם עובד קשה, מ-5 בבוקר עד 10 בלילה, אחר כך הוא צריך לעזור בבית, אחר כך הוא נופל מעל הרגליים. טוב, די בקביעת עיתים לתורה. פרק בבוקר, פרק בלילה, פסוק בבוקר, פסוק בלילה. הוא לא יכול. אבל יש פה אדם שיכול. והוא מחלה זמנו לדברים אחרים. אז הקדוש ברוך הוא בוכה. כי בשביל זה נברא האדם. להיות דבק בשם. כמובן לא רק דבק בלימוד תורה. דבק בכל המידות הטובות. נתיב התורה, נתיב העבודה, נתיב גמילות חסדים, נתיב הצדקה, נתיב הדין, נתיב האמת, נתיב האמונה, נתיב השלום, ודאי. אבל קודם נתיב התורה. כי מה זה תורה? זה להקשיב מה שריבונו של עולם אומר. אתה נשוי, עוזר לאשתך, פה, שם, ממש, כל הכבוד.
אבל היא אומרת, אתה לא מקשיב לי. פעם ראיתי שיר באנגלית. Just listen. רק תקשיב לי. אני לא מבקשת כסף, לא מבקשת זה, לא מבקשת תעזור לי. לא, לא מבקשת שתפתור את הסבל שלי, זה לא בידך. Just listen. רק תקשיב. אז הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיב מה אני אומר. וזה התורה שבכתב. וזה התורה שבעל פה. מה השם אומר על שניים אורזים בטלית. תקשיב. ומה השם אומר על לימוד תורה, ומה השם אומר על לימוד חסדית. תקשיב מה ריבונו של עולם מדבר. יש אנשים מתרתנים, כל אחד מדבר, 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 לא מקשיב. זה דו שיח של חרשים. אף אחד לא מקשיב. גם הימינו. יש שלא מקשיבים לשם. מדבר אל השם, דורש מהשם, מתפלל אל השם, בא בטענות אל השם. אבל אתה מקשיב בכלל. בשפה המודרנית אפילו קוראים לזה, אני מקיים דו שיח עם השם. תגיד, אתה חולה נפש? אתה מקיים דו שיח עם השם? אני מקווה שאתה חולה נפש. אם לא, אז אתה כופר ואפיקורוס. מה זה? דו שיח. אתה מתחנן אל השם, אתה מתפלל אל השם, אתה שופך נפשך על השם, וריבונו של עולם מדבר אליך. תקשיב מה שהוא אומר. ואדם הזה לא מקשיב. יוצא שכל החיים התפספסו לו, נחמצו לו. כל החיים הם לא נכונים. אומר רבי אברהם בן עזרא, יש אדם, כל החיים שלו הוא חושב שהוא עושה את הטוב, אבל הוא לא הולך בדרך הלא נכונה. וביום אותו הוא רואה שהוא החמיץ כל החיים. יש בדיחה. חפרו תעלה, חפרו מנהרה תחת תעלת למנש, בין צרפת לאנגליה. אז היה מכרז של חברות ענקיות וזה. באו שני יהודים, כן? לוי אין לוי, כן? אנחנו עושים לך במחיר מוזל. כן, איך אתם עושים? אני עומד בצד אחד, עם כזה את חפירה, החבר שלי עומד בצד השני, חופרים, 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 נפגשים. זהו. ואם אתם לא נפגשים, יהיו לכם שני מנהרות במחיר של אחת. אז זהו. הקדוש ברוך הוא חופר, חופר אליך, ואתה חופר אליו, ולא נפגשים. אז יש לך אפס מנהרות במחיר של שתיים. לכן הקדוש ברוך הוא בוכה, כי האדם הזה יכול ללמוד, הוא לא לומד. אצל החרדים יש אידיאל. כל רגע פנוי צריך ללמוד. אני לא יודע אם עושים את זה או לא עושים את זה. ודאי יש עושים הרבה מאוד, יש עושים מעט. אנחנו לא שופטים. כמו שהתקשורת היא אוהבת לשפוט חרדים. חרדים הציתו אוטובוס, שמעתם? עשו הפגנות, הציתו אוטובוס. נכון שזאת הייתה הפגנה של חרדים, אבל מי שהצית את האוטובוס לא היה חרדי. רואים אותו. אין לו כיפה, אין לו פאות, אין לו ציציות, יש לו שרשראות, יש לו חולצה עם איקס על הגב. זה לא נראה כל כך חרדי. טוב, בסדר. הקיצור, אבל אצל הדתיים, אין בכלל אידיאל ללמוד כל רגע פנות. גם מי שיש לו אידיאל, זה לא אומר שתמיד הוא יצליח, או לפעמים יתעצל, וכל מיני תירוצים.
אבל מי שאין לו אידיאל, זה לא מתחיל. וזה הקדוש ברוך הוא בוכה. דבר שני, שהקדוש ברוך הוא בוכה, על מי שאי אפשר לו לעסוק בתורה, ועושה. למה הוא בוכה? הרי זה טוב מאוד. כן, הכוונה, זה לא נורמלי. הבן אדם הזה לא נורמלי. אין לו זמן, כי הרי אמרנו, מה זה שמחה? מה שמתאים לי. מתאים לי לאכול, מרגיש טוב. מתאים לי לישון, מרגיש טוב. האדם הזה מתאים לו לא ללמוד. כי הוא עובד קשה מהבוקר עד הלילה. נופל על הרגליים. ובכל זאת הוא לומד. איך הוא עושה? לא יודע. הוא יורק דם והוא עושה. וחייל לוחם, במלחמת יום הכיפורים, והוא לא ישן 16, לא יודע, יומיים, חייבים. אז הוא לוחם. לכן הקדוש ברוך הוא בוכה, לא בוכה במובן שזה לא טוב, אלא במובן שהאדם הזה, הוא עושה דברים מעבר לטיבו ויכולתו. וכמובן, היו כהרבה כאלה שלא יכלו ללמוד ולמדו. מראשית הדורות עד סוף כל הדורות. מצאו זמן, ירדו זמן, מסרו את הנפש. כמו רבי יוחנן ואילפה שלמדו בישיבה ולא היה להם מה לאכול. סכנת נפשות. אמרו, טוב, נקיים בעצמנו מה שכתוב, לא יהיה בך אביון. צריך לדאוג לאביונים, גם אני אביון. הלכו בדרך, ישבו, נשענו על סלע, רב יוחנן שמע שני מלאכים שאומרים, אתה רואה? גם ללמוד תורה, הולכים לעבוד. נפיל את הסלע. אמר רב יוחנן לאילפה, שמעת משהו? לא. אם כן, זה מיועד לי. אני חוזר לישיבה. אבל מה תאכל? אני חוזר לישיבה. גם אילפה היה תלמיד חכם גדול, מוזכר בגמרא. אבל רב יוחנן היה רב של כל חכמי ארץ ישראל. חזל אומרים, המים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה. את האהבה שרב יוחנן אהב את התורה. זה נכון. כדי שאדם שלא יכול ללמוד, ילמד, צריך שיהיה מאוהב בתורה. חולה אהבה. כי חולת אהבה אני. מי שלא חולה אהבה, הוא ילמד. אבל הוא לא ילמד אם הוא לא יכול. הוא לא ילמד 10 שעות ביום, 10 שנים בישיבה. הוא לא אוהב. הוא לא שונא, אבל הוא לא אוהב. הוא לא אוהב. אומר הרמב״ם, בלכות תשובה, פרק י', כמו שאדם מאוהב באשתו. בשבילה הוא מוכן להילחם נגד דרקונים. שלא קיימים, אבל העיקרון מובן. היא אוהב אותה. יש סיפור אצל היוונים העתיקים עם השטויות שלהם. אורפאוס. התחתן עם בחורה. תחת החופה הקיש אותה נחש מתה. ירדה לשאול. הוא אמר, אני יורד לשאול להביא אותה. ירד עם חבלים, לא יודע מה היה שם, כזה מפלצות, וכלב מפחיד, וזה וזה וזה. ירד לשאול להוציא אותה. בסוף לא הצליח. אבל הוא השתדל. גם הוא לא היה קיים, אבל לא משנה.
העיקרון מובן. אז אדם הוא מאוהב בתורה. אז זה לא בוכה במובן שזה גורם לו צער. אלא במובן זה מרגש. אבל איך אפשר לעשות דבר שאי אפשר? כתוב שאי אפשר. איפה כתוב שאי אפשר לעשות דבר שאי אפשר? אבל איזו סתירה לוגית. נכון. השכל לא מקבל, הרגש מקבל, האמונה מקבלת. בספר אות התשובה יש שתי פסקאות. יש דברים שאי אפשר לעשות תשובה. ככה כתוב. הוא אומר גם הדברים שאי אפשר לעשות תשובה אפשר. ומי שעושה תשובה בדברים שאי אפשר, הוא בדרגת בעל תשובה לעומת מי שעושה דברים שאפשר, שלא ייחס אליו, הוא בצדיק גמור. אמר נפוליאון, אי אפשר? זה לא צרפתית. אין מילה כזאת במילון שלי. זה יצא למלחמה. והרוסים אכלו אותו. אבל העיקרון מובן. טוב, בדבר השלישי, פרנס. פרנס, הוא צריך לדאוג לאומה, לציבור, לא משנה למי. והוא משתלט עליהם. הוא דורך עליהם. לא אכפת לו מהם. זה לא דוד, שלמה. עבד תהיה לעם הזה. המלך הוא עבד של העם. אוהב את העם, עושר נפשו לעם. יש שמשתלט. הבו זהירים ברשות, בשלטון. נראים כאוהבים בשעת הנייתן, ואין עומדים לו לאדם בשעת דוחקו. לקראת הבחירות, הוא חבר שלך. אתה דתי, מצטלם בישיבה, אתה עני. היה אחד שרצה להיות, לא זוכר, באוסטרליה, לבחירות, לנשיאות, הצטלם, נותן $5 להומלס ברחוב. אבל התעמולת הבחירות $1,000,000, וזה לא חשוב. הצטלם. הוא רוצה שאנשים עניים, מבקר בבית חרושת, לובש כזה בגד של פועל, מבריק כזה בורג, כדי להראות. הולך אל נשים עניות, לוקח תינוק, מנשק אותו. רוצים טריקים איך להיבחר בבחירות? אני יכול לתת לכם. תמורת תשלום, כמובן. אז בשעת הנייתם, הם אוהבים אותך. אחרי שהוא נבחר, כלום, נעלם, נמחק. אבל הבטחת לנו. כן, הבטחתי, אבל זה לא תלוי רק בי. חכם בלילה, וקודם חשבתי שזה תלוי רק בך. יש אפילו ראש ממשלה אמר, נכון, הבטחתי, אבל לא הבטחתי שאני אקיים. הבנתם? אני לא. הוא לא הבטיח שהוא יקיים, הוא הבטיח. אז מה? כל הפוליטיקאים מבטיחים. יש ספר שכתב פילוסוף ניקולה מקיאוולי, הנסיך. איך מנהלים פוליטיקה? משקרים, מרמים, דורכים, מוצצים את אלה שיכולים לעזור לך, כבר לא יכולים לעזור לך, מחסלים אותם. הוא אומר, ככה זה מתנהל. יום אחד אמרתי לפוליטיקאי, דיברנו, אמרתי לו, קראת את הספר הנסיך? הסתכל עליי במבט של רחמים, ודאי. זאת אומרת, איך יש לי אבא מינה שהוא לא קרא? יש אומרים שניקולא מקיאוולי בעצמו,
זה לא מה שהוא רצה, הוא רק תיאר מה שקורה. יכול להיות, זה לא נשבור את הראש לכתוב פירוש על הדברים. אני כנראה בספר שכתבתי על פילוסופים עולמות, צריך להיות גם פרק עליו. אז הפתגם הידוע, המטרה מקדשת האמצעים, נכנסים את הרעיון הזה אליו. בחיים הפרטיים צריך להיות מוסרי, בחיים הפוליטיים תעשה מה שאתה רוצה. אז הפרנס הזה, הוא לא דואג לציבור. דוד המלך דאג, כל חייל שנפל בקרב הוא בכה, דוד המלך. רמב"ם מביא כל זה בהלכות מלכים פרק ב'. אנחנו צריכים יראה וכבוד כלפי המלך. הוא צריך להיות אנחנו. טוב, בדומה לזה, פרקי אבות, ד' י' המבטל את התורה מאושר, סופה לבטלה מעוני, ועוסק בתורה בעוני, סופו לעסוק בה באושר. הוא מבטל תורה מאושר. יש לו כסף. הוא לא לומד. בסוף הוא יהיה עני. ואז לא תהיה אשמה. הרי הוא עני, הוא לא יכול ללמוד. ומי שלומד תורה מעוני, איך הוא עושה? הוא יורק דם, לומד תורה מעוני. בסוף הוא ישר. לא אשר מופלג עם מיליארדים, אבל ישר. אגב, כמה גדולים פרשו את זה דרך דרוש. גם רבינו הרב צבי יהודה היה אומר את זה בשם הסבתא של אשתו. שהייתה נשואה עם ראש הישיבה, והיא הייתה נותנת הדרכות לבעלה ראש הישיבה, איך לחנך את התלמידים, והוא הקשיב ועשה. שמדובר פה על עושר ועוני שכלי. יש אדם הוא עשיר בשכל. הוא מאוד מוכשר, מאוד מאוד. מבין הכל, במהירות עצומה. זוכר, היו תלמידים פעם בישיבה, הייתי נותן שיעור בעיון, לקח לי 5 שעות לחשוב, מה לומר. אחרי 5 דקות הוא כבר ניחש כל השיעור מהתחלה עד הסוף. ומה יצא ממנו? שום דבר. למה? זה לא עניין אותו. לא, ברק אינטלקטואלי, זה לא עניין אותו. אז יש אדם, הוא עשיר בכישרונות, אבל הוא לא משתמש בזה לתורה. בסוף הכישרונות שלו, השכליים, יידלדלו. ויש אדם, הוא עני בכישרונו. הראש שלו סתום, סתום. אבל הוא מתעקש ללמוד. בסוף יצמחו לו כישרונות. בכל המקצועות זה לא כך. אתה לא מוכשר ברפואה, עזוב. ואם לא תעזוב ותהיה רופא, אני אודיע לאנשים לא לבוא אצלך. כדי להציל אותך משפיכות דמים. לא, לא מוכשר. ומי שלא מוכשר לשיר יכול להתאמן כל היום, כמוני למשל, זה לא יעזור. הוא לא שר טוב, נו, מה נעשה? כל הילדים שרים יפה, מנגנים. זה לא ממני כנראה, זה מאשתי. הבן שלי הוא מנגן נפלא בלי תווים. קוראים לזה שמיעה אבסולוטית, מה? שמיעה כזאת. הקיצור, אבל תורה לא, כי תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, כל כלל ישראל. לכן הוא לא מבין, הוא יורק דם בסוף הוא מבין. הוא מעשה בבחור אחד, שלמד בישיבה מקצועית קריית נוער, שזה ממש לא רמה, ישיבה מקצועית. בגיל 16 הגיע למרכז הרב. בא לרב ציודה, אמר לו, רב ציודה, מה אתה רוצה? ללמוד תורה. שב. ויצא תלמיד חכם גדול. התאמץ.
גם פה בישיבה, פעם היה תלמיד אחד. הוא לא מבין כלום. אני מסביר את הגמרא, מסביר. בסוף אומר, הבנתי. מה הבנת? הפוך. אבל הוא לא מתרגש. הוא ממשיך ללמוד, ללמוד, ללמוד. ובסוף יצא תלמיד חכם, הוא מלמד. ובין השאר הוא מלמד תלמידי חכמים איך ללמד תלמידים קשי הבנה. יש גם אחד, שניים, שקראו להם הטיפשים. זה באמת לא יפה, אבל ככה קראו להם. לא הבינו כלום, כלום, כלום. לא ידע לקרוא. מה זה א' זה? למה זה א'? מה זה פירוש א'? לא ידע לקרוא. עד גיל 40. ובגיל 40 התחיל ללמוד ונעשה רבי עקיבא. עוד אחד. קראו להם בדרך זלזול, הטיפשים. אסור, אבל ככה היה. סומכים לו כישרונות. כמובן, יש גם אדם שהוא נולד עם כישרון עצום ולומד עם מסירות נפש עצומה. כמו הגאון מווילנה, אחרים. אבל יש הרבה, הם לא כישרונים. אלא יושבים, לומדים, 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 לומדים. בסוף יודעים. זה הכל. פעם אחת שאל את אמא שלי, איך זה הבן שלך, אחי? הוא כזה תלמיד חכם. גם אני יודע קצת ערקסן. זה בזכותך? לא. מילה ביידיש. זיץ פלייש. בשר ישיבה. פלייש זה בשר, זיץ יושב. יושב. אדם יושב, לומד, לומד, בסוף הוא יודע. אם כן, עד כאן מי שמבטל תורה, זה היה, זאת הייתה ההכנה השנייה. הראשונה לימוד בלילה, השנייה לימוד מתוך דוחק. כמו אדם שלומד על אף הקורונה. שזה מפריע ללמוד, הוא לומד. הוא מתעקש, שום דבר לא עוצר אותו. הקדוש ברוך הוא בוכה. הוא רואה אותו, לומד. אמנם מחר בבוקר כולם נוסעים מפה וחוזרים יום שני, אבל מי שרוצה להישאר, זה יגרום בכי לקדוש ברוך הוא. אני לא רוצה לגרום בכי. לא, זה בכי של שמחה והתרגשות הבכי הזה. טוב, לא מיד מתחילים, מצליחים להיות במדרגה הזאת. לאט לאט, גאולה כימה כימה. אבל גם בבית צריך ללמוד. 8 שעות, 10 שעות, לא יודע כמה ביום. דבר שלישי, לימוד לפרקים. הכוונה, לומד, לא לומד, כן לומד, לא לומד. לא, לא רץ. יש משל, כמה זמן לוקח לבשל ביצה? 3 דקות, 5 דקות. אני אבשל אותה כבר שעתיים והיא לא מוכנה. רגע, רצוף? לא. מבשל 20 שניות? מסיג, מה זה? היא עוד תהיה מוכנה. צריך רצף. ככה בלימוד תורה. כולם מכירים. משנה שבת פרק ב'. רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו פטורים מתפילה. כי הלימוד שלהם זה תפילה. בירושלמי אפילו כתוב מקראת שמע. אומרת הגמרא, אבל אנחנו לא פטורים. ממילא אנחנו מבטלים זמן לכל מיני דברים, אז אפשר גם להתפלל. מקשה החפץ חיים בשמירת הלשון. אז מה אם אנחנו מבטלים זמן הרבה דברים? באמת, מי שלומד תורה הוא פטור מתפילה.
עדיף ללמוד תורה. ואתה אמנם מבזבז שעות לשטויות. אז יש סיבה לבזבזות? הוא אומר, לא. זה לא עניין של כמות, זה עניין של איכות. מי שלומד כמו רבי שמעון חי וחבריו ותלמידיו, בלי הפסק, זה איכות אחרת של לימוד. והיא במקום תפילה. אבל מי שלומד כמונו, לומד, מפסיק, לומד, מתעסק, זה לא איכות שלי. בגמרא ביטוי חריף, סנהדרין צדיתת עמוד בית. נואף אישה חסר לב. מי שנואף עם אישה, אין לו לב. זה פסוק. יש לו תענוג, יש לו גוף, לא יודע מה יש לו, הנאה, אבל אין לו לב. לב מתחתנים ונאמנים ולא, וזה נואף אישה, זנות. אמר יש לה, כי זה הלומד תורה לפרקים. הוא לומד תורה, כן לומד, לא לומד. כשמתחשק לא לומד, כשלא מתחשק לא לומד. הוא נואף אחר התורה. הוא מתייחס לתורה כמו זנות. ביטוי חריף. הוא לא מתחתן עם התורה. זנות. אדם הולך, משלם כסף, נהנה, נהנה בגוף, הולך. אחר כך, אחרת, אחר כך. מי שלומד שלא בקביעות, זה חיסרון גדול לתורה. כמו מי שנואף עם אישה, שאין לו אישה מיוחדת. הוא לא נשוי. אז כל פעם הוא מבלה עם אחרת. ומי שיש לו זונה, אומרים עליו שאין לו אישה כלל. אבל כל פעם הוא מחליף זונה. זה לא נקרא שיש לו אישה. כי תמיד צריך לראות מה עיקר ומה התפל. מי שיש לו אישה, נכון, הוא לא כל הזמן איתה. לפעמים אומר שלום לאמא שלו, לפעמים עוזר שתי דקות לשכנה שלו. אבל זה תפל, העיקר זה אשתו. מה עיקר בחיים שלך? לימוד תורה או דבר אחר? אז יש, עיקר זה לימוד תורה, ולפעמים חייבים להפסיק. להפסיק לתפילה, להפסיק כדי להתקלח, להפסיק לעבוד. אבל העולם שלו זה התורה. יש אדם לא. העולם שלו מקום אחר. בעבודה, בכבוד, בהנאה, בחברה. הוא מדי פעם הולך לשיעור מעניין. קורא איזה מאמר מעניין. של רב מעניין, משהו מגניב, משהו משדיד, משהו מדליק. זה זנות, הדבר הזה. כי זה לא המהות של החייו. זה מקרה, זה דבר מצטרף, זה פינת הדת. הוא אדם, יש לו גם פינת הדת. קצת. זה נחמד. וכמובן, זה משל מדויק. כי מי שאין לו אישה, הוא לא בן אדם. כי אדם נחתך לשתיים. סוד הנסירה. ואדם, איש ואישה, הם אחד. יוצא שאם הוא לא נשוי, הוא לא בן אדם. כמובן, לפעמים הוא לא אשם, הוא לא מוצא מי להתרתן. או לפעמים הוא לומד תורה, אז הוא דוחה זמן מה, בסדר. אבל אדם הוא לא רוצה להתרתן, הוא לא מתרתן, הוא מעדיף להתפרפר על ימין ועל שמאל. כמו שנהוג כבר באירופה, באמריקה, שהרבה לא מתרתנים. מבלים עם זאתי, מבלים עם זאתי. זה מגוון, זה מעניין. אז הוא לא בן אדם.
אלא מה? מה מעניין אותו? לא נישואים. אלא מעניין אותו, אומר המהר"ל, למלא תאוותו. מילא תאוותו עם זאתי, הולך אל אחרת. מילא תאוותו בקוטג', אוכל ביצה. ולכן, יבמות סמך ג' עמוד א', מי שאין לו אישה לא נקרא אדם. ואותו דבר, מי שאין לו תורה, הוא לא אדם. היחס אל התורה זה כמו יחס של נישואין. אנחנו החתן התורה הקלה, או התורה החתן ואנחנו הקלה, זה לא משנה. זה יחס של חתונה. יש סוגיה מפורסמת במסכת קידושין, דף למד בערך. ללמוד תורה או לישא אישה? קודם לישא אישה וללמוד תורה בטהרה. אבל אם הוא לא יכול, פרנסה וזה, ללמוד תורה, יישא אישה. וזה היה פעם, תלמיד עשה דרוש, פה, לפני 30 שנה, אני זוכר, חתונה, לקראת החתונה. במקום ללמוד תורה ולישא אישה, לישא תורה וללמוד אישה. דרוש טוב. צריך ללמוד אישה. אדם מתחתן. צריך ללמוד את אשתו, כמו שאמרנו בהתחלה. להקשיב. ללמוד את אשתו 5 יחידות. חז"ל אומרים, התורה אומרת, נקי אלה ביתו שנה. אומר ספר חינוך למה? ללמוד אותה. שאלו את החזון איש, מה זה? שנה ידבר עם אשתו. הרי כתוב, כל המרבה שיחה עם האישה, וכולו. הוא אמר, לא, בשנה הראשונה צריך השתדלוס של ישחברוס על ידי דיבור. השתדלוס של התחברוס על ידי דיבור. היה שם אחד בשיעור, אמר, אבל אני כבר נשוי 4 שנים. אמר לשני, אתה יושב כיתה. עוד לא עשית את הישחברוס, הישתדלוס לישחברוס. אז צריך ללמוד אישה. B.A, M.A, ואשתו, להכיר. וצריך לישא תורה, להתחתן עם התורה. אמר, לא זוכר לי, האם כבר היית סטודנט למשפטים? שגמר את הבחינות, לוקח ספר המשפטים של מדינתו ורוקד איתם. ותגידו, מטורף, אבל אנחנו לוקחים את התורה ורוקדים שעות. מה שאמרנו בהתחלה, אנחנו מאוהבים. אז היחס אל התורה כמו יחס של נישואים. יחס אל הקדוש ברוך הוא של נישואין. מהרמב"ם בהלכות תשובה פרק י', כל שיר השירים משל לזה. בספר ראשית חוכמה של רבי אליהו דיוידס, שער האהבה, הוא מספר סיפור. על אדם הלך ברחוב, הוא בדיוק יצא לרחוב, הנסיכה בת המלך, שיצא מבית המרחץ, כולה עם בגדים יפים, פומפונירט וכל זה, הוא לא שלט בעצמו, אמר, הלוואי, מתי אוכל להתחתן עם כזאת? היא שמה. אמרה לו, בבית הקברות. כלומר, לא לחלום, שאחד מהפרולטריון הנמוך, הוא יתחתן עם נסיכה. אבל הוא חשב בבית הקברות. לא נעים לה, כי נסיכה להתחתן עם אחד מפשוטי עם, שהיא קבעה איתו פגישה בבית הקברות. הלך לבית הקברות וחיכה, שלא תתאכזבו, היא לא יהיה. הוא חיכה, זה לא משעמם.
הוא חושב עליה, רואה אותה בעיני רוחו, הוא מחכה. טוב, הזמן עובר. זה כבר לא ברור לו. אז זה, לא, זה דמות ארטילאית. יופי נשי. הזמן עובר. יופי בכלל. הזמן עובר. יופי התורה. וישב ולמד תורה. ונעשה צדיק גדול. וישב שם על יד בית הקברות, וכל מי שעבר, ביקש ממנו ברכה, וכל וכל. אומר רבי אליהו דיוידס, מי שהוא חמור באהבת אשתו, הוא לא יגיע לאהבת השם. זה מוזכר ברמז, בשורה, בהקדמת הרב קוק לשיר השירים בעולת ראייה, חלק ב' בהתחלה. כלומר, יש קשר עמוק בין אהבת אשתו ואהבת התורה. טוב. גם אהבת התורה, גם אהבת המצוות. פעם שמעתי שיר באמריקאית. אמריקאים הדתיים, יש להם שירים. I am doing the strangest things in the world. אני עושה את הדברים הכי מוזרים בעולם. כשמתחיל להיות קר, אני נכנס לבקתה קטנה. שקר שם. קוז, באנגלית, במקום ביקוז, אומרים קוז. קוז המג'יו, קוז המג'יו. ויש חג אחד, אני לוקח תרנגול, מעל הראש. Strange. קוז המג'יו. וחג אחר, אני לוקח יקיקדק, לועץ, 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 עד שכואב לי פה, מלך היין. קוז המג'יו. I am doing the strangest things in the world. But I love it. אני אוהב את זה. אוהב את זה, אז לא אכפת לי. I loved it. טוב, עד כאן פינה לאנגלית. אפשר למצוא אולי את זה ביוטיוב. I'm doing this strange thing.